תחנות קנקודקות, הגיע העת להכות באויב ולהשמידו. עם ישראל מאחורינו, המשימה לפנינו. מתוך דבריו של מפקד אוגדה 252, תת-אלוף מורן עומר בפקודת הכניסה לתמרון. אוגדת המילואים 252, עוצפת סיני, נלחמה בצפון רצועת עזה במרחב בית חנון. כוחות החיר, השריון, ההנדסה והאש של האוגדה הכריעו את גדוד בית חנון תוך השתלטות על מרכזי פיקוד ושליטה ועל מוצבי טרור של חמאס. כוחות האוגדה חיסלו מחבלים רבים, השמידו אמצעי לחימה, עמדות שיגור טילים ומפקדות תת-קרקעיות ששימשו את ארגון הטרור חמאס. תחנות מרכבה כאן קודקוד, התקפה, התקפה, סוף. מערך המילואים מהווה מרכיב משמעותי בחוסנה של מדינת ישראל וביכולתו של צה"ל למלא את יעודו ולהכריע את האויב. מתחילת הלחימה פועלות חטיבות מילואים רבות בגזרות השונות, בהתקפה ובהגנה בצורה מעוררת השראה. אנשי המילואים שעזבו את המשפחות, העבודה או הלימודים ויצאו להגן על הבית פועלים מתוך תחושת שליחות גדולה ולמען המטרה הגנה על מדינת ישראל. אתם האזנתם לפרק כוחות המילואים של קולות מלחמה. סיפורים אמיתיים משדה הקרב.